מה זה? איפה השומרים? אין לי מושג. אף אחד לא חיכה לך? ראית מה זה, קבלת פנים? מזר. כנראה אמא שלי הבינה שלא משנה כמה שומרים יהיו פה, הם בחיים לא הצליחו לעצור אותנו. מה, אז היא פשוט ויתרה? זה לא נשמע כמוה. ויתרה היא בטוח לא. כנראה שהיא ריכזה את כל השומרים בחדר היעלון. אז מזל שאנחנו לא הולכים לשם. יאללה, להיכל. מעלתה, מילה אחת ויונתן גמור. יש לנו פה הזדמנות לוודא שהוא לא יפריע לך יותר. לא רק שהוא לא יפריע, הוא עוד יעזור שאף אחד לא יסכן את השלטון שלי. לעולם. אמיר בסדר. אל תדאגי, הוא יחזור. הייתי במצב שלך כל כך הרבה פעמים. לא, את לא. בכל זאת הייתי חברה של יונתן כמה שנים. בן זוג מדהים. וחכם ומצחיק. אבל אחת לכמה זמן את תמצאי את עצמך עומדת על איזה מצוק, תוהה אם הוא יחזור אי פעם. אולי כן. תמיד חוזר. לא פעם. לא פעם? למה את אומרת את זה? למה את אומרת שהוא לא יחזור, גיא? בגללי. בגללך? את חושבת שאת זו ששכנעת אותו להיכנס לעיר? בגלל וולקן? כן. אמא שלו שם. הוא היה נכנס בכל מקרה. זה מישהו. בשביל להציל את האנשים שהוא אוהב, הוא יעשה הכל. אני רואה צודקת. פשוט דואגת. בדיוק בגלל זה את צריכה להתעסק בדברים אחרים. בואי, נכין לי יונתן וברק ארוחת צהריים שהם לא שכחו. מה, מרי? מה, ישנתם פה כל הלילה? כן, חיכינו שתתקשרי נרדם. אני מצטערת שזה לקח זמן, אבל החדשות הטובות הן שארי יהיה בסדר גמור. הוא יצטרך להישאר עוד שבוע עד שהתופעות לוואי יעברו, אבל בטווח הארוך לא נגרם לו שום נזק. אבל יש גם חדשות רעות. חדשות רעות. כן, כמו שזה נראה כרגע, הגז חלחל לאדמה. יש סיכוי שתוך חודש הוא יגיע כבר למי השתייה של גליס. מסל. מחנה נסגר עוד שבועיים. ואז יהיה לכם עד הקיץ לתאר אותו. כן. בואו שבו רגע. תראו, לתאר מי שתייה זה לא דבר פשוט. זה תהליך ארוך, יקר, ובעיקר לא תמיד אפשרי, זה מאוד תלוי בסוג הקרקע. אוקיי, אז מה את אומרת לנו בעצם? שיש סיכוי שבסוף הקיץ המחנה שלכם ייסגר. לתמיד. אני לא מבינה, הכלוב של רקסי היה אצלך בבקתה כל הזמן, לא? חוץ מכמה ימים שהוא היה פה כשהכנתי את הכלוב החדש. עכשיו אני גם מבין למה מרון היה כל כך מחוץ שאני אחזיר את רקסי לכלוב הישן. טוב, עזב לו פה. מה נעשה? אין לי מושג.
ויש לנו 6 ימים להבין לאן הוא נעלם ולהחזיר אותו לנתן. אנחנו חייבים לבקש מנתלי עוד זמן. אה, לא בקש כלום מהקטן הזאת. משהו קרה לי? מה את רוצה? באתי לעשות לך בדיקת שמיעה קטנה. אתה שומע את זה? טיק, טק, טיק, טק. אז מה יש לכם שהולך ברזל? ואני לא צריכה להזכיר לך מה יקרה למרון כשיגמר, נכון? חוץ לך 6 ימים להחזיר לי את הזהב. אנחנו צריכים עוד זמן. אנחנו לא צריכים ממנה כלום. סיים. כמה זמן? שום זמן. נראה שאתם מתבלבלים ושוכחים שאתם לא בדיוק בעמדה של בקש טובות. עשו מהסרט הזה ומהר. הזהב שהכריח הגנה מהמשפחה שלי שווה 500,000 שקל. יש לך 6 ימים להחזיר לי אותו או שתתחיל להיפרד ממרון. ומה אם אני אביא לך כסף במקום זהב? את? מאיפה תשיגי סכום כזה? זה כבר ממש לא בעיה שלך, נכון? להפך, זאת בעיה שלכם. מבחינתי, כסף או זהב זה אותו דבר. העיקר שיהיה פה תוך 6 ימים, בלי איחורים ובלי משחקים. בוא. יש לך איזו דרך שלא ידעתי עליה להשיג 500,000 שקל תוך 6 ימים? לא להשיג. להרוויח. 500,000 שקל. איך, מה, נמכור לימונדה? לא, נמכור יולי שר, לטלוויזיה. מה? לים. פרסומות זה ים של כסף במעט זמן. שכחת שאתה מדבר עם אחת הדוגמניות הכי מצליחות שהיו פה? קצת קשה לשכוח, אבל אני זוכר גם טוב מאוד למה פרשת. יולי, את עבדת מספיק קשה בשביל לעזוב את העולם הצבוע הזה, את לא יכולה לחזור לשם. ים, זה לא... תחשבי גם מה זה עשה לאתר שלך, לילדים שהשקעת בהם כל כך הרבה. תחשבי מה זה יעשה לך. ליאם, אח של חבר הכי טוב שלי, מוחזק אצל חבורת עבריינים. נראה לך שמה שמעניין אותי עכשיו זה התדמית שלי? אני הולך לעשות עכשיו כמה טלפונים. אמרו לי שהבחורה הכי יפה במחנה נמצאת כאן. תקשיבי, יש יום מדהים בחוץ. אני מציע שנעשה איזה טיול לאגם, ניקח בגדי ים, נעשה איזה פיקניק, יהיה טירוף. סבבה. מה קורה? למה אני פה ואת לא מחייכת? רונה. מה, די, אני לא יכולה להפסיק לחשוב על זה שעוד שנייה נגמר המחנה. וזה כל מה שנגמר. אני ואת ממשיכים כרגיל. איך כרגיל? אתה תהיה פה ואני אהיה בלונדון. לא יודע אם שמעת, אבל לא מזמן המציאו איזה משהו שנקרא מטוס. זה כמו מכונית, רק שזה עף באוויר, אפילו עד ללונדון. לא, אתה מקסים, באמת. אבל הולכת להיות לשנינו שנה מאוד עמוסה. כמה פעמים כבר יצאנו לטוס אחד לשני? אז פעם בחודש היו לנו 3 ימים הכי מדהימים בעולם. אבל מה עם שאר הזמן? סקייפ, אס-אמסים, מכתבים, פייס. שאני אמשיך? לא. זאת בדיוק הבעיה, אני לא רוצה לראות אותך דרך מסך. לא בא לי שתבוא לבקר אותי, אתה לא אורח בחיים שלי, אתה אהבה שלי. אני לא רוצה שתספר לי על דברים שעוברים עליך, אני רוצה לעבור אותם איתך. זה עוד יקרה, אני מבטיח. אבל כרגע שנינו מגשימים את החלומות שלנו. תחשבי על זה. כמה עוד אנשים בעולם את מכירה שיכולים להגיד את זה על עצמם? תחשבי כמה מזל יש לנו. אם הכל ילך כמו שצריך, נתקבל למכבי, ואתה תוסי ללונדון כדי להיות הרוקסטר הבא. טוב, די, עכשיו אתה סתם מגזים. זאת הגזמה. חכי שאני אבוא אליך כל סוף שבוע שני, כי אני לא אסרוד את הגעגועים, אז תראי מה זאת הגזמה. אבל בינתיים, אני רוצה שננצל את הזמן שלנו פה ביחד כמה שיותר. טוב, מה, שתשים בגדיה מהחורף. יאללה, בואי. שלחתי 2 שומרים להיכל גליסיה לתפוס את המיועד. טוב מאוד. רק. מה? ביקשת שאני אפקוד על השומרים לא להתאמץ. למה את רוצה שהמיועד יכניע אותם? כי אנחנו צריכים שהוא לא יחשוד בכלום. גיא סיפרה לך שיונתן ייכנס לעיר כדי לחפש רמז על המיקום של מגן גליסיה, נכון? אז אנחנו נגרום לו לחשוב שהוא הצליח להכניע את השומרים. כך הוא יעשה בשבילנו את העבודה השחורה, וברגע שהוא ימצא את המגן... אנחנו ניקח אותו ממנו. ונשמיד אותו. אלכס? אבא, זהו, ארי בבית חולים.
מצוין. מה מצבו? תוך כמה ימים הוא חוזר. כמה ימים זה כל מה שאנחנו צריכים. אתה יודע מה אתה צריך לעשות, כן? כן, כן. הנה, אני בדיוק שולח את הילה עם רכב, שיעשוק את הסחורה. ביי. מהספק אוכל, בדיוק הסברתי לו שארי לא יבוא, אז הילה יגיע במקומו. מציל אותי, באמת. לא יודעת אחרי זה מסתדרת אם לא היית פה. אבל אני פה, נכון? תפסיקי לדאוג, אנחנו נעבור את זה יחד. תודה רבה. זה באמת המעט שאני יכולה לעשות. אם רק הייתי תופסת אותך רגע לפני שנכנסת לאזור של הגז, אתה לא היית כאן בכלל. מצד שני, אולי את מפנה אותי ולא מדווחת לרופאים בדיוק איזה גז נשמתי. יכול היה להיות הרבה יותר גרוע. אוקיי, גם דרך להסתכל על זה. אני ממש לא מצליחה להבין, למה שמסייתם חומרים מסוכנים טיסה באזור של המחנה? כנראה נהג שהוביל חומרים מסוכנים אחד המפעלים בסביבה טעה בדרך. מזל רע. מה המצב הדליפה כרגע? אנחנו נתמנו את האזור המסוכן וגידרנו מסביב, אבל לצערי החומר שדלף... יחלחל למי השתייה שלנו? אתה מבין מה זה אומר? שברגע שזה יגיע למים, כבר אי אפשר להפעיל שם את המחנה אותו. עשית כל מה שאת יכולה. לא הכל. סיכויים אמנם נמוכים, אבל אני חייבת לבדוק שוב אם יש סיכוי לתאר את השטח. אוקיי.